אמרנו בעצם שאנחנו עומדים עכשיו בזמן של 3 שבועות, שהשלוש שבועות הם זמן שמדברים על, שקשור לעניין של חורבן בית המקדש, והתפקיד של עם ישראל, שיש לנו את הכוח לזה, זה לגרום עניין של בניין בית המקדש. ואיך אנחנו עושים את זה? ברגע שאנחנו יודעים את הסיבה של הגלות, אנחנו יודעים איך לתקן את זה. אם אני יודע למה נוזל מים מהתקרה, מאיפה זה נוזל, אז אני יודע לתקן את זה. אבל אם אני לא יודע מה ולמה, אז אני לא יודע לתקן את זה, אני לא יודע מה לעשות. אז אמרו לנו שזה הגיע מעניין של שנאת חינם. הרבי דיבר כמה וכמה פעמים שהתיקון של שנאת חינם זה אהבת חינם. מה זה אהבת חינם? אולי לפני שלומדים טניה בפנים, אולי קצת להסביר מה זה. יש לפעמים מי שאומר, ואהבת לרעך כמוך. ואהבת לרעך כמוך, צריכים לאהוב כל אחד כמוך. אבל לפעמים יש טעות גדולה שקורה אצלנו בראש, וזה צריכים באמת לדבר על זה, כי אז שנדבר על זה, אנחנו נעורר בעצמנו מודעות שונה מה שאנחנו חושבים עד עכשיו. בדרך כלל אנשים אומרים, למי שאני מתאים שאני אוהב אותו, כיוון שיש לו מעלות בחכמה, ביופי, יופי גשמי, יופי רוחני, יש לו פרנסה, יש לו הרבה כסף, כל מיני, הסיבה לא אוהב אותו. אבל מי שאין לו את זה, אין לו כל דברים אלו, לא בגשמיות, לא ברוחניות, למה שאני אוהב אותו? המצווה ואהבת לרעך כמוך, זה לא להגיד לך שמתי שיש לך כל הסיבות לאהוב את השני, אז ואהבת לרעך כמוך. אם יש כל הסיבות לאהוב אותו, אז לא צריכים ציווי מהשם ואהבת לרעך כמוך. באופן טבעי אתה אוהב אותה. בלי שום ציווי. כי יש לו דברים שאתה אוהב. ואהבת לרעך כמוך זה שיש כל הסיבות לא לאהוב אותו. כל הסיבות לא לקרב אותו. כל הסיבות לרחק אותו. אבל אני אומר לעצמי, רגע, בגלל זה הציווי של ואהבת לרעך כמוך מגיע, ואומר לך, הגם שבא לך כך וכך, אני אומר לך, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אל תמשך אחרי הנטיות הטבעי שלך. לא, תהיה מעל השכל, מעל ההבנה שלך. זה ואהבת לרעך כמוך. אם אתה ממשך לפי ההבנה שלך, לפי ההרגשה שלך, לא דווקא שמגיע לו לאהוב אותו. למה שאני אוהב? למה? וזה בעצם העניין הזה של אהבת חינם מול שנאת חינם. ודווקא ידי זה יבנה בית המקדש, במהרה בימינו. אז אנחנו יושבים ביחד, אני אמרתי שאנחנו יושבים כאן ביחד, כל סוגי יהודים, מגזר כזה וכל מיני, אבל אנחנו יושבים בשיעור אחד, זה מראה על האחדות. זה מראה על אהבת ישראל, שאפשר לשבת ביחד וללמוד חסידות ביחד, וכל אחד ואחד יכול לקחת מעניין דברים בחיים שלו, בחיי היום-יום. עכשיו אנחנו ניגש לטניה. לסכם קצת מה היה השבוע שעבר. שבוע שעבר רצינו להבין, שם של הספר, ספר הטניה, שספר של בינונים, כך קוראים לזה. ורצינו להסביר מה זה בינוני. אז אמרנו שאי אפשר להגיד שבינוני זה מישהו שיש לו עבירות, אפילו קצת עבירות. למה? כי מי שיש לו קצת עבירות הוא רשע. יותר מזה הוא אומר שאם מישהו יכול למחות, כן? שהוא ראה בן אדם עושה משהו לא כמו שצריך להיות, והוא יכול למחות, והוא לא מוחה, אז גם רשע. למה? כי עם ישראל, כולם מעורבים זה בזה. כן? ישראל ערבים זה לזה. אני ערב לך, ואתה ערב לי, אנחנו מגיעים מנשמה אחת. אני לא יכול להגיד, אני בסדר, המשפחה שלי בסדר, נגמר הסיפור. זה לא הולך ככה. אתה יודע, בהפטרה של פרשת נוח, כתוב בהפטרה, מי נוח. הזוהר אומר, למה זה מי נוח? כיוון שנוח לא הלך ועשה ופעל והשפיע על העם שיחזרו בתשובה ויתנהגו כמו שצריך להיות. הוא רק בנה את הטבע הרבה בשנים, וכשאנשים הגיעו אליו שאלו אותה למה אתה עושה את זה, אז הוא אמר להם, כי לקים הולך להביא מבול. אבל כיוון שהוא לא הלך ועשה ופעל על אנשים אחרים, אז זה מי נוח, המבול זה השם שלו, כאילו הוא אחראי על זה. אז כך גם בחיים שלנו, אני לא יכול לבוא להגיד, תשמע, אני לא גונב, אני לא עושה את זה, ואני לא עושה את זה, ואני עושה קצת טוב, אז אני בסדר. לא, אני את נפשי יצרתי, זה לא פתגם, זה לא משהו שהיהדות קיבלה. כל אחד ואחד צריך לעשות בשביל השני. בגלל זה אמרנו, הגמרא אומרת, שאפילו מי שראה שבחברו שחטא, כן? אז צריכים להגיד לו. הכוונה היא לא לדרוך עליו, כן? איך הרבי פעם אמר, לא צריכים איך אומרים? לא לנשוך.
ננגוס. לא צריך לנגוס את האף שלו, לנשוך את האף שלו, להוריד לו את האף. כאילו, ולהגיד לו, תראה מה שאתה עושה. צריכים בחסד וברחמים לגשת לזה, אבל צריך לאכפת לך ולחשוב דרכים, אולי לא בצורה מילולית. יכול להיות בצורה אחרת לעשות את זה, להזמין אותו, לא יודע מה. אז אם כן, חייבים להגיד שהבינוני הוא יהודי כזה, שאין בו אפילו חטא קטן כזה. ועל אחת כמה וכמה, כפי שאנחנו יודעים, שרבא, שהוא היה גדולי הצדיקים והתנאים, הוא אמר, אני בינוני. אז אביי אמר לו, רגע, לא שווה כמר חי לכל בריה, אתה לא נותן חיים לכל אחד. אם אתה אומר לעצמך שאתה צדיק הדור, אתה אומר שאתה רק בינוני, אז מה אנחנו? אנחנו רשעים. אם אנחנו רשעים, אין לנו בכלל זכות לחיות. אז מה? אז חייבים להגיד שמה שרבא אמר לעצמו שהוא בינוני, זה לא פירוש שהוא היה לו טעות בכזה רמה גבוהה, שהיה לו חצי חטאים, והוא אמר הוא בינוני. חייבים להגיד שהוא דבר על רבא, שאפילו העוון שמאוד קשה לעמוד עם זה, לעמוד נגד זה, שזה עניין של ביטול תורה כל שנייה ושנייה ביום, לדבק בתורה וקדושה. גם החטא הזה לא היה לו, שזה מאוד מאוד קשה לעמוד בזה. אז חייבים להגיד שבינוני זה דרגה מאוד מאוד גבוהה. שהוא היה צנוע. הוא היה פשוט צנוע. הוא היה צנוע, אבל דיברנו שבוע שעבר שהענווה זה לא שקר. ענווה וצנוע זה לא מישהו לא יודע את העמלות שלו. עניין של מישהו ענב זה שלמרות שהוא יודע את העמלות שלו, עם כל זה הוא בענווה. אבל לא ייתכן שיחשוב, שיגיד לעצמו שהוא חצי-חצי. כי זה ענווה וצניעות של שקר. כי הוא לא יכול להיות על רבא שהוא בדרגה כזה גבוהה. אז מה אנחנו אומרים? למה זה בכלל חשוב לנו לדעת כל זה? כי אנחנו צריכים עכשיו, עוד מעט, אנחנו הולכים להסביר מה זה, יש חלקות, צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, רשע ורע לו ובינוני. אנחנו נסביר כל הדרגות האלו, ואנחנו עוד מעט נגיד מה רוצים מאיתנו, יהודים כמונו, שיש לנו מצד אחד משיכה לעניינים גשמיים, יש לנו חומרים, מצד שני יש לנו גם נשמה שמשך אותנו לקדושה ודברים אלוקים. מה טובים מאיתנו? מה רוצים מאיתנו? איזה כוחות יש לנו? אפשר לתבוע מאיתנו להיות בינוני, צדיק? מה רוצים מאיתנו? בואו נקרא בפנים. אבל כן, על כך הבינוני, אין בו אפילו עוון ביטול תורה, ומשום אחי, טעה רבא בעצמו לומר שהוא בינוני. כן? בגלל זה רבא חשב על עצמו, מצד העניבות שלו, שהוא בינוני. הוא אומר, אבל יש לי שאלה, אדמו"ר זה כן אומר, מה השאלה? כתוב שבפני ראש השנה, אלוקים פותח 3 ספרים. ספר אחד של צדיקים, ספר אחד של רשעים, ואחר כך בינונים. צדיקים חותם אותם לאלתר לתשובה, חיים טובים. הרשעים חותם אותם עניינים, ההפך. מישהו יבוא ויגיד, אני מכיר רשע והוא חי ואני חי כל כך הרבה שנים, מה? איך זה? חיים, מישהו פעם יסביר, זה לא רק שיש כאלה אנשים שחיים, כיוון שאוטו עדיין לא דרס אותם. הדבר היחיד שמתבטא שהם חיים, זה שלא דרסו אותם. זאת אומרת, שהם נושמים. זה לא חיים. זאת אומרת, כשרחמנא ליצלן בראש השנה, מישהו נגזר, הפך החיים, אין הכוונה כל הזמן דווקא במוות. יכול להיות רחמנא ליצלן שאין חיות אצלו. כמו שצריך להיות. אז איזה חיים זה? לא חיים. לא. אז זה, ואחר כך יש ספר שלישי, זה בינוני. כן? עכשיו, הגמרא אומרת שאלו שהוא כותב בספר של צדיקים, אחר כך ספר של רשעים. לפי זה יוצא כאילו שיש אנשים שהם בספר של צדיקים, ולמרות שלאו דווקא הוא 100% צדיק. אם יש לו רוב זכויות, כתוב, כותבים אותו בספר צדיקים. אם יש לו רוב רשע, עבירות ודברים לא טובים, כותבים אותו בספר רשעים. אז מה רואים? לכאורה בסתירה מה שאמרנו. אנחנו אמרנו כל הזמן, מה אמרנו? שצדיק וצדיק מדברים על צדיק הוא דרגה מאוד מאוד גבוהה שאין בה שום חטא. כי אם יש לו חטא הכי קטן, הוא כבר רשע. אבל מהגמרא משמע שיכול להיות שמישהו יש לו כמה חטאים, ואפילו שיש לו כמה חטאים,
הוא עדיין כותבים אותו בספר של צדיקים. אז הוא יוצא מכאן שצדיק זה גם מי שאין לו, הוא לא 100%, הוא גם נחשב צדיק, תסתכל. כי הגמרא אומרת שמי שיש לו רוב זכויות הוא צדיק. כותבים אותו בספר צדיקים. אז איך זה מתאים למה שאנחנו אמרנו, אנחנו אומרים כאן, שאם מי שיש לו חטא הכי קטן הוא כבר רשע. אז האדמו"ר הזקן אומר שיש שם המושל. יש שם התואר, שם המושל. מה זה שם המושל? אני משיל לפעמים שם במקום אחר. דוגמה, לפעמים כתוב לב האבן. כשברוך יליד לב האבן. מה, הלב זה אבן? רוצים רק להביא את הדוגמה שהלב שלא מרגיש כלום, אז אומרים לב האבן. זה השאלה. זה לא דומה בכל הפרטים. זה רק דומה בפרט אחד. אם זה דומה בפרט אחד, אז מה? אז אפשר כבר להשתמש במילה לב האבן. אז האדמו"ר הזקן מתרץ, זה שכתוב שכותבים את היהודים שיש להם רוב זכויות בספר צדיקים, לא בגלל שהם צדיקים. הם צדק בדין. הם יוצאים בצדק בדין. אתה מבין? אבל בגלל זה אפשר לכתוב אותם בספר צדיקים, אבל לא שהם צדיקים. זה הבדל אם אתה אומר על בן אדם שהוא צדיק, פירוש בו שאין בו שום רע, או אתה אומר כותבים אותו בספר צדיקים, זאת אומרת שהוא יוצא בצדק, זאת אומרת לא מחייבים אותו, לא עונשים אותו. כותבים אותו, הוא יצא, יש הרבה בארץ, כל יומיים יש חקירות וצריכים לפתוח עוד חקירות, לא יודע, עוד חקירות, ויצא צדק, מוצדק, כן? הוא יצא, איך אומרים? זכאי. צדיק, צדק, הכוונה היא שאין כלום עליו. יש. רק מה, לפי ערך, מה שחשבו, לא ישיבו אותו בכלא ככה בזמן, רק כך. אז אתה יכול להגיד צדק, אבל הוא לא, כן, אנחנו לא צריכים משלים לחוקים, אנחנו חיים עם זה יום כאן בארץ, כן? אז עניין של צדק. אבל לגבי אמיתת העניין, מה זה צדיק? צדיק מדברים על בן אדם שאין לו שום מציאות של רע. לא רק במעשה, אלא אפילו במחשבה. יהודי נקי, כזה, שאין לו בכלל, אין לו יצר הרע. זה אמיתת העניין של צדיק. בוא נקרא בפנים. והדה אמרינן בעלמא דמחצה על מחצה מיקרו בינוני, הרי הגמרא אומרת שמי שיש לו מחצה חצי, אז הוא בינוני, ואז לקים מחכה עד יום כיפור, בוא נראה מה יהיה איתו. ורוב זכויות, מקרה צדיק, אם מישהו יש לו רוב זכויות, כן? אז הוא צדיק למעלה, כן? בעמוד 10 למעלה שם. אם יש רוב זכויות, אז הוא קרא צדיק. אז לכאורה זה סתירה. אנחנו אומרים עכשיו שאפילו בינוני, אין בו אפילו חטא אחד. אם כן צדיק, על אחת כמה וכמה שאין לו החטא הכי קטן. אז אם כן, לכאורה, יש לנו סתירה. הגמרא אומרת בפירוש, שאם יש לו רוב זכויות, הוא כן צדיק. אז הוא אומר, לא, הוא שם המושל. קוראים לו צדיק, רק לגבי הפרט הזה, שהוא צודק בדין. אבל לא שזה הוא עצמו צדיק, הוא צודק בדין. לעניין שכר ועונש. שמה? לפי שנידון אחר רובו. ומקרא צדיק בדינו, מאחר שזוכה בדין. כיוון שהוא זוכה בדין, אז הוא קוראים לו צדיק. כי לגבי שכר ועונש, מי שיש לו יותר זכויות, אז לקים אומר, אני לא אעניש אותו. מה פירוש? בוא נביא לו צ'אנס. בוא נביא לו עוד שנה. תראה, הרי הוא נמצא, כשברוך הוא יודע ורואה את המצב, את ההסתר של העולם, הוא רואה את הגלות. הוא אומר, יש לו רוב זכויות. אז יש מספיק כוחות כאן, שיכול להפוך את הצד הלא טוב לטוב. אבל אם רחמנא ליצלן אין, יש יותר רע מטוב, אז אם יש יותר רע מטוב, זה כמו שיש תפוח רקוב. אני צריך פשוט להבין למה כתוב שיש ספר, שאם רוב לא טוב, אז הוא כותבים אותו ספר רשעים. מה? אם יש תפוח רקוב. באמת, אולי תפוח רקוב לא כל כך משל טוב, כי התפוח אחד רקוב יכול לעשות את כל ה... אבל לפעמים יש משהו יהיה קצת רע. אז הטוב, בוא נגיד ילד, יש פה מידה לא טובה. יש ככה במידות טובות, אז אפשר ככה לשבח את המידות הטובות שלו, ועד לאט זה יציף גם את הדברים הלא טובים שלו. כן? הגמרא אומרת שמי שנולד ביום שלישי, זוכרים, שלישי או אחד מהימים שיש לו את הטבע לשפוך דם, אז שיהיה שוחט, יהיה מועל. זאת אומרת, אתה יכול לקחת את המידה הזאת של הרתיחות, עניין של דמים, עניין
ולנווט את זה, באיפה? בקדושה. לקחת את זה בקדושה. רואים את זה היום בכמה וכמה אנשים שמגיעים למקומות בתשובה, ורואים שהם התעסקו פעם, אבל היום לוקחים את כל הכוחות שלהם ומכנסים את זה לקדושה. לפי זה מה אנחנו רוצים להגיד כאן? אבל לעניין אמיתי שם התואר והמעלה, אבל אם אנחנו לומדים השם האמיתי של מעלת ומדרגת חלוקות צדיקים ובינונים. צדיקים ובינונים הם ממש חלוקות. אמר רז"ל, הגמרא אומרת בברכות, צדיקים יצר טוב שופטן. צדיק, מי שופט אותם? היצר טוב. מה זה היצר טוב שופט אותו? זאת אומרת, הוא זה שבעצם מנהיג אותו, הוא זה שמחליט עליו. שנאמר, וליבי חלל בקרבי. דוד המלך אמר שליבי חלל בקרבי. מה זה חלל? חלל זה ריק, וחלל זה גם מת. חלל, כן? אם זה חולל, כן? דוד המלך אמר, וליבי חלל בקרבי. מה זה ליבי חלל בקרבי? כיוון שהוא הרג את היצר הרע בתענית. האדמו"ר הזקן לא יגיד לנו שאנחנו צריכים להתנהג בתענית, לעשות כזה דבר, אנחנו חושבים על דוד המלך. חלל זה ריק, למה? כי המקום הזה שהיה נפש בעמית, בהמה, אז הוא טיפל בו. שאין לו יצר הרע, כי הרגו בתענית. הגמרא אומרת שהוא הרג את יצר הרע בתענית. אבל כל מי שלא הגיע למדרגה זו, כל מי שלא הגיע לדרגה כזאת, שאין לו יצר הרע, אף שזכויותיו מרובים על עוונותיו, ובגלל זה אנחנו כותבים אותו בספר של צדיקים. אם נשאל, תגיד לי, הבן אדם הזה שגר ברחוב זה וזה, כי אנחנו לא יודעים מה קורה בבית של השני, אפילו בן אדם שפוגשים אותו יום אתה לא יכול לדעת כלום. כל אחד יש לו את המסכה שלו, כן? מישהו נראה ככה הוא באמת צדיק, מישהו נראה ככה הוא באמת, אי אפשר לדעת. אבל אנחנו לוקחים יהודי, כן? שיש לו רוב זכויות, אז נכון הוא צודק בדין, אבל הוא לא מגיע לדרגת צדיק באמת? אם הוא צדיק או לא צדיק? אני לא רוצה להגיד שמות, כן, של הפוליטיקה, כל מיני דברים כאלו. הוא צודק בדין, אבל הוא לא צדיק. אבל הוא צודק בדין, יפה מאוד, הוא צודק בדין, אבל הוא צדיק, זה דרגה מאוד מאוד גבוהה. עוד מעט, האדמו"ר הזקן יסביר שההבדל בין בינוני לצדיק, עוד מעט נראה את זה בפנים, אני רק אגיד לכם את הנקודה, בינוני זה יהודי, גם בינוני, גם צדיק, כל הדרגות האלו מדברים על יהודי שאין לו בשום חטא. לא במעשה, לא בדיבור, לא במחשבה. רק מה? אצל צדיק לא עולה בכלל הרהור רע לראש. אצל הבינוני, שזה נשים כערכנו, שאנחנו צריכים להשתדל להיות בינוני, אז מגיע הרהורים רעים. אבל לקחת את זה, וליישם את זה, ולחיות עם זה, זה גרוע מכל. זה צריכים לדחות מכל וכל. אנחנו אסור לנו להיות שבורים מזה שיש לנו נטיות, ויש לנו רגשות של טינה, של שנאה, של מחשבות לא טהורות אולי. כי ככה אלוקים עוד מעט הוא יסביר בהמשך התניא, אלוקים ברא אותנו בצורה כזאת. הוא רוצה שאנחנו יהיה לנו את כל ההתמודדויות האלו, ומה? ולקחת את זה, ועם כל זה, לא לעשות את זה. והוא אומר, אללה בתניא אומר, מה כתוב? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, מה שאתם זונים אחריהם. למי הוא קורא זונים? לצדיקים? שאין להם בכלל שום הרהורים? הוא מדבר על אנשים כערכנו. ואלוקים אומר, אני מבין שהטבע של בן אדם להימשך אחרי כל מיני עניינים לא טובים. עם כל זה, אני אומר לכם גם שיש לכם נשמה, שהנשמה הזאת היא חלק הלקה ממעל, שיש בו את הכוח להתגבר על ההסתר הזה, על החושך הזה. אני לא יכול להיות שאמרנו את זה שבוע שעבר, אני לא זוכר. כל בן אדם, יש פה דברים, חיידקים בתוך הגוף, ויש גם דברים שלוחמים עם החיידקים. יש חיידקים, זה הטבע של הגוף. אבל יש גם, צריך להיות איזה בן אדם שהוא בריא, מספיק כוחות, דברים חיובים, שזה מחסן אותו. בצורה כזו הוא יכול ללכת לבית רפואה, בן אדם חולה לא יכול ללכת. התפקיד שלנו זה שתי דברים. לחזק את הנשמה שלנו, שזה את האור הלקי שיש בנו. מה זה עושה? שיש הרבה אור,
אז ממילא החושך לא תופס מקום. אתה מגיע לרעיון מסוים, שהדר אהבת ישראל. אז אני יושב בחדר ואני לומד משהו על אהבת ישראל. אז מה? אז אני ניגש לזה בצורה אחרת. אתה אומר לי, הגניבה, אני חושב, אני מתחיל לרסן את עצמי. אני אומר, רגע, אם אני אעשה גניבה, אז אני מתפרד מהשם. אני מתפרד מהשם. אז מילא, אנחנו צריכים לקחת את הכוחות שלנו, ולגלות את הכוח הנשמה שיש בנו. זה מה שאלוקים רוצה מאיתנו. בואו נראה מה הוא אומר בפנים. אבל כל מי שלא הגיע למדרגה זו, שכח. אף שזכותיו מרובים על עוונותיו, אינה במעלה מדרגה צדיק כלל. ולכן אומר רז"ל במדרש, מה רז"ל אומרים? בגמרא יומא, דף ל"ח, הגמרא אומרת, רק הקדוש ברוך הוא בצדיקים שהם מועטים, עמד ושתלם בכל דור ודור. הקדוש ברוך הוא ברא שהצדיקים אמיתיים, היא נשמה שבעצם נשמה גבוהה מאוד, הם לא הרבה, אז הוא לקח אותם, ובכל דור הוא שם אחד. שם אחד. למה? כי על ידי זה שיש צדיק אחד, בדרגה כזה גבוה, אז במילא זה מחמם. זה מחמם את כל הנשמות האחרות. כן, אתה רואים דוגמה, הרבי מלובביץ' שאני תמיד אומר, כן? יהודי אחד שישב ב-770 איסטרן פארקווי, ואף פעם לא יצא משם, 40 שנה. כן? לא יצא. שפעם אחת הרבנית אמרה לה, צריכים לצאת לנופש. אתה עובד 19 שעות, לא יודע כמה שעות ביום. ורבי, לא בגלל בשבילה. בשבילה, כאילו, רבי דאג שיהיה לה מה שהיא צריכה. היא אמרה לרבי בשביל עצמו. ואז היא אומרת לי, אבא שלה זה היה רבי יוסף יצחק שניארסון, גם הלך כאילו, בגלל בריאות הגוף, היית צריכה. אז הרבי, זה היה למרפסת. הרבי התיישב על הכיסא במרפסת. אחרי דקה הוא עמד, הוא אמר, הייתי בחופש. עכשיו, האמת של הסיפור הזה, זה הרבה יותר עמוק מה שאנחנו חושבים. ברגע שהיהודי יכול להיות לגמרי במקום מסוים, שהרבי יתיישב, שאנחנו בנופש, אנחנו לא בנופש, שהראש שלנו בדאגה, בכל מיני דברים, אנחנו עדיין, אני לא יודע, אני לא הגשתי שהייתי בנופש. הרבי, הדקה הזו שהוא ישב שם, הוא באמת היה בנופש. זה לא היה משחק. הוא התיישב, מה, הוא בזבז דקה? בדקה הזאת, הוא היה לגמרי שמה, אז זה היה נופש. אז במילא, עומד ושוסלם בכל דור ודור, שהקדוש ברוך הוא שם בכל דור ודור הצדיק הזה, שהנשמה שלו הוא בדרגה כזה גבוהה, שמה? שלא רק שאין לו מחשבות לא טובות, או הרהורים לא טובים, הוא רואה רק טוב אצל כל אחד ואחד, אלא בכלל, הנשמה שלו בכזה דרגה גבוהה, אז מה זה חשוב? למה? ככה אנחנו רואים דוגמה. אנחנו לראות אותו, לראות דוגמה. רגע, אני יודע שיש הוכחה שיש אלוקים בעולם הזה. למה? כי אני רואה יהודי שהוא מתפלל, אז אחרי שרבי יתפלל, לא ראו על הרבי תנועות חיצוניות בתפילה. אבל כשרבי גמר את התפילה, הרבי היה צריך להחליף את כל הבגדים, כל זה, בגלל היה לגמרי רטוב מהתפילה. זאת אומרת, החום של התפילה, האש, על הפנים של הרבי ראו, זהה. והיה מזוג אוויר מאוד חזק. מה זה? זה אש אלוקי. אז התניא בעצם נותן לנו את הכוח להפוך את האש הבעמי לאש אלוקי. ובעצם כאן אנחנו רואים את החידוש של תורת החסידות. תורת החסידות מלמד אותנו שההבדל בין צדיק ובינוני, בין סוגי יהודים, זה לא במעשה. יכול להיות שהצדיק הוא 100% בסדר, והבינוני הוא 100% בסדר. רק מדבר על עבודה פנימית. אצל הצדיק העבודה הפנימית הוא כזה דרגה גבוהה, שאין לו בכלל התמודדות עם הרע. הבינוני הוא כזה דרגה שעבודה פנימית שיש לו התמודדות עם הרע. זאת אומרת, עבודת השם של יהודי זה לא רק אם עשיתי את המצווה הזאת, לא עשיתי. שזה כמובן חשוב וזה הבסיס. אבל זה הרבה יותר מזה. הרמב"ן אומר שיכול להיות מצב של נבל ברשות התורה. נבל, כן? בעברית יודעים מה זה? נבל. ברשות התורה. זאת אומרת, הוא מקיים את התורה, ומה? הוא נבל. למה? כי הוא לא עבד על הפנימית, הוא אף פעם לא שאל את עצמו, רגע, מי כאן מנהיג אותי? האם הרע או הטוב?
וזה לא בעיה שיש בנו רע. השאלה היא אם אנחנו לוקחים את הרע שנכנס בנו ואנחנו מקבלים את זה, זה האדמו"ר הזקן אומר, זה אסור להיות. זה שמגיע הרהור רע, בסדר, אתה לא צדיק. בצדיק, דוד המלך, הרב מלובביץ', פעם אחת בדור, יש בו את הדבר הזה שאין בכלל הרהור רע. אנחנו יש לנו. אבל אנחנו צריכים ללכת לזכח את עצמנו, להאיר את עצמנו באור הנשמה כדי לא לתת לו להיכנס. אז עכשיו הוא יביא משהו מעץ חיים, רב חיים ויטל, שהוא היה התלמיד המובהק של, הוא היה בשנה אחת, הוא היה סך הכל אצל אריזל, אבל בשנה אחת הוא הספיק, ורב חיים ויטל הוא תמיד נקרא התלמיד של אריזל. והוא מתחיל עכשיו להיכנס, להסביר שיש אצל כל יהודי ויהודי שתי נפשות. זאת אומרת ככה, לפעמים אנחנו חושבים שלכל בן אדם, כל יהודי יש שתי יצרים, יצר טוב ויצר הרע. כאן הוא אומר, זה לא רק שתי יצרים. שתי יצרים פירוש ככה, יצר אחד שהולך ומנסה לפתח את הבן אדם ליצר טוב, לדברים טובים. יש אחד יצר שמנסה לפתות את הבן אדם ולסחוב את הבן אדם לדברים רעים. שתי יצרים. הוא אומר כאן, הוא מביא מהאריזל, שלכל אחד ואחד מאיתנו יש שתי נפשות. שתי נפשות, זאת אומרת, יש שתי מערכות שלמות, כל אחד לעצמם, מערכה שלמה לעצמם, של נפש הבעמית, שלא רק יצר שרוצה לפתות את הבן אדם, כל המהות שלו זה בעמים. הוא חושב על דברים בעמים כל הזמן, על דברים גופניים, לא רק, אחר כך זה מתבטא שהוא גם אומר לך לעשות רע. אבל זה לא מתחיל משם. כשאתה אומר יצר הרע, הכוונה היא, איזה יצר אחד שמגיע למלך לעשות רע. כשאתה אומר אבל שכל אחד יש לו נפש הבעמית, זאת אומרת, יש נפש שכשברוך הוא הכניס בנו, שהוא בהמה. כל הדבר הוא כמו בהמה. מה זה בהמה? בהמה לא רואה את הרקיע. בהמה הוא רואה כל הזמן את הרצפה. כך גם, יש בתוכנו נפש כזה, בעמית, שכל הזמן הוא רואה מה אני צריך, מה אני רוצה, מה הגוף שלי צריך. סתם סיפור שקשור לזה, השתי נפשות האלו, ברגע שאנחנו סתם מסתכלים על זה, על שתי נפשות שיש בנו, אז אנחנו מבינים דברים בצורה אחרת לגמרי. יש אחד שכתב, הרבי כתב שלפעמים הוא נופל בדברים מאוד חמורים. הוא היה בחזר, הוא היה בשלבים של התקדמות, כן? כל החיים אנחנו חוזרים בתשובה, כן? תשובה זה לא מחטא דווקא, תשובה זה לשוב להשם. אז הרבי אמר לו לדאוג שבאותו יום שלא משנה מה הוא עשה, שילמד תורה. מה ההסבר? ברגע שיש נפש אחד, אתה אומר, רגע, אני פעם פגשתי יהודי, אני רציתי להניח תפילין, ללמוד כשיבוא אליי בסעודת שבת. לא, אני רחוק, אני לא רוצה להיות צבוע. כל זה נכון אם יש לנו נפש אחד. והנפש אחד לומד תורה. ונפש אחד הזה פתאום מושך אותך לדברים אחרים. אז אתה אומר, רגע, איפה אני נמצא? מי אני? מה אני? אני טוב או לא טוב? אני יהודי או לא יהודי? אני אמיתי או לא אמיתי? אני גנב או לא גנב? מה קורה? לא רוצה להיות צבוע. אז אתה יודע מה, אני לא רוצה להיות צבוע, אז אני אהיה לגמרי, לא קשור ליהדות. אבל מה שהוא אומר כאן זה מאוד מאוד חשוב, נקודה מאוד יסודי. יש לנו שתי נפשות. נפש אחד שמושך אותנו לעניינים אלוקים, שזה נפש אלוקית, עוד מעט נסביר יותר בפרטיות מה זה. אחר כך יש עוד נפש, שנפש הבעמי, שהוא סוחב אותנו לדברים בעמים. אז אתה מגיע ואתה נותן, הבהמה פתאום משתלט, אז אתה תגיד, רגע, כיוון שנפש הבעמית שלי השתלטה, בגלל זה אני כבר לא אעשה את זה ואני כבר ימשיך. מה הקשר? תן לנפש אלוקית עכשיו צ'אנס. כן? שלא יהיה 0-0, שיהיה איזשהו גול שמה שאתה תעשה. וזה גם מתפתח הרבה פעמים שיהודי מתפלל, פתאום בתוך התפילה נכנס לו בכל מיני מחשבות. אז נכנסו לאדמו"ר הזקן ובחו. אמרו לאדמו"ר הזקן שאנחנו כל כך משקיעים בתפילה, הכנה לתפילה, וגם בתפילה, ובסוף, בתוך התפילה, נכנס לנו מחשבות לא טובות. אם זה לא משנה מה.
אז זה לכאורה מראה שאנחנו לא אמיתיים. מה זה? אז המור הזה כן כותב להם, זה היה נכון אם היה נפש אחד שמערערת בענייני אלוקים, ואותו נפש מערערת בעניינים בעמים. אז אתה צודק, איך יכול להיות שהנפש הזה מערער בענייני אלוקי, אז פתאום הוא נכנס לתוך עניינים בעמים? מה זה? אבל עם שתי נפשות, אנחנו מבינים הרבה דברים. זה הנפש הבעמית, זה נפש אלוקי, זה מלחמה עצומה. וזה לאום ימוץ, כמו שכתוב ביעקב ועשיו. שזה מלחמה תמידית. בואו נקרא בפנים, אחר כך נגיד את זה הנקודה בפרשה. ביור העניין, יש לכם את זה? הביור, כל העניין הזה, מה אפשר לתפור מהיהודי? על פי מה שכתוב, הרב חיים ויטל, שהוא היה תלמיד של האריז"ל, בשער הקדושה, ובעץ חיים, שרנו פרק ב', מה הוא אומר שמה? לכל איש ישראל, כל אחד, אחד צדיק, הצדיק הכי גדול, ואחד רשע, וגם רשע, יש שתי נשמות. וכדכתיב, ונשמות אני עשיתי. מזה שכתוב ונשמות אני עשיתי, לשון רבים, על זה אנחנו לומדים, שמה? שבכל אחד ואחד יש שתי נשמות. שתיהן שתי נפשות. זאת אומרת, נפש אחת שלמה בפני עצמה, עם כל הכוחות וחושים של שייכים לעניינים אלוקים, ונפש אחר שעניין בעמים, שהוא סוחב אותו לכל עניינים בעמים. נפש אחד מצד הקליפה וסתרה אחרה, כן? עכשיו, למה הוא מתחיל לטפל קודם בנפש של הסתרה אחרה? למה לא התחיל עם משהו טוב? כן, הוא צריך להסביר מה שתי נפשות האלו. למה הוא שלא יסביר שיש לכל אחד הנפש הטוב, נפש אלוקי, ויסביר מה זה? ואחר כך יגיד לנו מה עוד יש לנו. למה הוא מתחיל עם נפש מהקליפה? למה? כתוב ההסבר בזה, כי כשבן אדם נברא, אז קודם כל נכנס פה הנפש הבעמית. הנפש אלוקית נכנס רק אחרי זה. המשך של השלמות של הנפש אלוקית זה אצל בת י"ב שנה, בת מצווה, אז נכנסת הנשמה האלוקית בשלמות, ובבן זה בבר מצווה, אז נכנס השלמות, אבל הנפש הראשון זה הנפש הבעמית. מה זה הנפש הבעמית? הנפש הבעמית זה נפש שמתלבש בדם האדם. עכשיו, צריכים להבין שבדם של הבן אדם יש את הדם, אבל יש את הרוחניות שבדם. מה זה הרוחניות שבדם? את הרתיחות והחמימות, העדים של האדם. הנפש הבעמית, הוא נמשך, הוא מחיה את הבן אדם. זאת אומרת, הטבע של הבן אדם, החיים שלו, החיים, פשוט, זה שהוא חי, הדם הוא הנפש. אם לוקחים את הדם, לוקחים את הנפש. אז הנפש הבעמית, הוא מתלבש בדם והוא מחיה את האדם. בגלל זה, הטבע שלנו, באופן פשוט, זה למשוך אחרי גשמיות וחומריות ודברים בעמים. למה? כי הנפש הזה, בוא נסתכל בפנים, והיא המתלבשת בדם האדם להחיות את הגוף. וכדכתיב, כי נפש הבשר בדמי. כתוב שהנפש הבשר זה בדם. מה זה אומר נפש הבשר בדם? שהבשר, החיים של הבן אדם, מגיע ממה? מהנפש הזה. וממנה באות כל המידות רעות מארבע יסודות רעים שבה. אנחנו יודעים שהעולם מורכב מאש, מים, רוח עפר. בכל דבר ודבר בעולם יש אש, מים, רוח עפר. וגם בדומם, גם בצומח, רק ההבדל היא, יש לפעמים אצל בן אדם, גם באנשים, כן, אני יודע, הרפואה הומאופתית, יש רפואה מסוימת שבודקים את הבן אדם, לפעמים אצל בן אדם, יש לו יותר עפר מרוח, אומרים, או יותר אש ממים, ואז הרפואה האלטרנטיבי יודעים ככה לאזן את זה, כאילו להגביע את, אני לא יודע איך בדיוק זה עובד, אבל זה הנקודה, שכל גוף בן אדם מורכב מאש, מים, רוח, עפר. יש גם את הארבע יסודות אלו, ארבע יסודות רעים. זאת אומרת, כמו שיש אש, מים, רוח, עפר, כך בכל בן אדם ובן אדם, מהנפש הבעמית הזאת, יש ארבע מידות רעות. ארבע יסודות רעים. סליחה, ארבע יסודות רעים. מה זה? אש, מים, רוח, עפר. אש זה גאווה וכעס. זה מגיע ממה? וזה שהנפש הבעמית הזאת, כן? שזה מסתרה אחרא,
כן? מחיה את האדם, זה מתלבש בדם האדם לחקות את האדם. יש פה אש. האש הזה זה הכעס, הגאווה. למה? כי מישהו בגאווה, אז מה זה גאוותן? גאוותן הוא כל הזמן מגביה את עצמו, כן? הוא כזה כמו אש. גם מתי שבן אדם למה בן אדם כועס? כי הוא חושב שמגיע לו הכל. אז גם הגאווה, זאת אומרת, הוא כזה בעל גאווה, שמגיע לו הכל, בגלל זה הוא כועס. אז הכעס זה גם תוצאה מהגאווה שלו. מבין? אז זה עניין של אש. מים זה כל התענוגים. כל התענוגים מגיעים ממים. כמו אילן. אילן נותן פירות. פירות, כן? אנחנו צריכים לחיות, צריכים לחם, צריכים ירק. פירות זה תענוג. איך העץ גודל? ממים הוא גודל. העץ גודל ממים. כן? אז מים זה מראה על כל מיני תענוגים, שהבן אדם כל הזמן מחפש תענוגים. רוח זה הוללות וליצנות. זה רוח, זה כלום. זה סתם הוללות, אין כאן שכל, אין כאן כלום. והאפר זה הידיעה שאצל אנשים יש את העניין הזה של עצלות ועצבות, זה מגיע מהאפר, כבדות כזאת. זה ארבע יסודות רעים. ולמה אלוקים נתן לנו את זה, את המתנה הזאת? כן, נקרא את זה, כדי להעיר את זה, כדי לעבוד עם זה. אנחנו קודם כל צריכים להיות מודעות שיש לנו, מצד הנפש הבעמית שלנו, יש לנו את זה. יש לנו את ארבע יסודות רעים. שזה מגיע ממה? מנפש הבעמית. ומתי שאני מרגיש את זה, מה אני מרגיש? אני מרגיש את האש. רגע, מאיפה זה מגיע? זה מגיע מנפש אלוקית? לא. נפש אלוקית, עניינו זה ביטול, קבלה, רצון להתקלל באלוקות, לעשות טוב. העניין הזה מגיע מנפש הבעמית. התכלית שאני נברא בעולם כדי לתקן את הנפש הבעמית, כדי לזכח אותו, על ידי הנפש אלוקית. אז איפה אני רוצה ללכת? ברגע שאני יודע מאיפה זה מגיע, אז אני יכול לעבוד עליו. אני יודע שזה נקודה שאני צריך לדחות את זה. זה נפש הבעמית. עד כאן אנחנו נלמד בספר התניא להיום. אני רוצה לספר סיפור לפני היה אצל רבי רש"ב, שלום דייבר, שהוא היה הנשיא חב"ד החמישי. הוא היה ברוסטוב הרבה שנים. ופעם אחת, אחד מהגבאים שלו, שאלו אותו, תגידי, מה ההבדל בין יהודי לגוי? מה? הוא אוכל. כאילו, היה לו שיחה עם הרבה. הוא היה גבאי, היה שמש, היה יכול לפעמים לשאול שאלות. הוא אוכל. כאילו, מה? לפעמים שהיהודי מתפלל, אולי לפעמים הגוי גם עושה איזושהי תפילה. מה ההבדל בעצם? אז הוא אמר לו, פעם אחת הוא אמר, תקרא לי את איוון. זה היה השם של הגוי שם, ברוסיה. קורא לו. האיוון הזה, שהוא עבד אצל היהודים כך הרבה, אז הוא דיבר ביידיש. גוי שמדבר ביידיש. אז הוא שאל אותו, אכלת היום? אז הוא אומר, כן, אכלתי. שאל אותו, אתה שבעת? אז הוא אומר, תשמע, בסדר, סליחה, הוא שואל אותו ככה, למה אתה חי? הוא אומר לו, אני חי כי אני צריך לעבוד, כי אני חי בכדי לעבוד, בכדי שאני אהיה... שאל אותו, למה אתה עובד? אז הוא אמר לו, אני עובד כדי שיהיה לי כסף. שאלת, למה אתה צריך כסף? אז הוא אמר, אני צריך כסף כדי שאני יכול לקנות בקבוק וודקה עם מלפפון חמוץ ומחייך כזה. תודה. הוא אומר, תקרא ליהודי. היהודי מאוד מאוד פשוט, שבקושי ידע לקרוא. הוא קרא לו, בנימין נראה לי קראו לו, הרבי שאל אותו, תגיד לי, למה אתה צריך לחיות? למה אתה חי? אז הוא אומר, אני חי, אני צריך שיהיה לי כוח. למה אתה צריך שיהיה לך כוח? אני צריך כוח לעשות מה שאני צריך לעשות. למה אתה אוכל? הוא אומר, אני אוכל, שיהיה לי כוח. הוא אומר, כדי שיהיה לי כוח, פשוט לעבוד את השם, כמו שצריך להיות.
בגלל זה אני צריך לחיות. והוא נאנח. בכאב שעדיין הוא לא עובד את השם כמו שצריך להיות. אז הרב עכשיו אמר, תסתכל מה ההבדל בין יהודי והגוי. הוא אומר, הגוי הוא חי בשביל התענוג שיהיה לו מלפפון והוודקה בסוף היום. והוא מחייך כי הוא נזכר בטעם, במתיקות שיש לו אחרי שהוא לוקח את המלפפון עם הוודקה. ותראה את היהודי, שהסיבה למה הוא חי ולמה הוא עושה כל מה שהוא עושה, כדי שיכול לעבוד את השם, כדי יכול להכניס את אלוקים בעולם הזה, והוא נאנח כי הוא מרגיש שהוא עדיין לא עובד את השם בנקיות, בטהרה, באמת, כמו שצריך להיות. זאת אומרת, יכול להיות לפעמים ששני אנשים עובדים הרבה שעות, ועושים הרבה דברים, שלהם, מה התכלית? מה הנקודה? מה המטרה? איפה אנחנו? איפה אתה נמצא? האם התכלית שלך זה להגיע להון יותר גדול, אוכל תענוגים, או הכוונה שלך היא כדי שאתה יכול להגדיל למשפחה יהודית, כדי שאתה יכול לתת צדקה, כדי שאתה יכול בשקט להתפלל ולהגיד תהילים ולהתפלל בדבקות. נכון, יש לנו, לכל אחד מאיתנו יש שני צדדים, השאלה היא מה העיקר, מה תפל. אם אני עם הבעמים, זה מה שתפס אותי, או אני עם אלוקים. וזה בעצם מה שהכוח שאנחנו מקבלים בספר התניא, להגדיל את הכוח האלוקי שיש בנו. ולדעת שזה התכלית, להאיר בכל דבר ודבר את הליקות שיש בנו. יש לפרשת השבוע, אז נגיד נקודה קצרה. הפרשה הזאת, קוראים לזה פרשת מעשה. אלה מעשה בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים. אומרים שפרשת מעשה, אומרים שבני ישראל יצאו בארץ מצרים מ"ב מעשות. והלשון שלנו, בפרשה שלנו כתוב ככה, אלה מעשה בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים. והוא מתחיל לפרט מסוכות לרמסת, מרמסת כאילו בכל מקומות איפה שבני ישראל עצרו ונסו, עצרו ונסו. שואל הרב, רגע, אלו מעשי בני ישראל, מ"ב מסעות שיוצאו ממצרים? הרי יציאה ממצרים היה במסע אחד. הם נסו מרמסת לסוכות. הם יוצאו ממצרים, נגמר. אז למה כתוב אלו מעשי בני ישראל אשר יוצאו מארץ מצרים? זה לא, היציאה היה במסע הראשונה, לא מ"ב. אז הרב מסביר, הנקודה היא שבקדושה יכול להיות שיצאתי ממצרים, אבל לגבי איפה שהייתי במצרים ממש, אז עכשיו יצאתי, אבל לגבי הדרגה הגבוהה יותר, אתה עדיין במצרים. בקדושה, מצרים זה לא רק מקום גשמי, מצרים זה מיצר. יש כל מיני דברים שגורמים ליהודי מיצר על עניינים שהוא באמת רוצה להיות. הוא באמת רוצה להיות בשמחה, הוא באמת רוצה להיות בתנועה של נתינה, בעניין של לקבל כל אחד ואחד. וזה לא, ולפעמים זה לא קורה. אז העניין של יציאת מצרים, שלקים הציע אותנו ממצרים, זה נותן לנו את הכוח לצאת בלושן הזוהר, שכל אחד ואחד יש מישחא דחביו. מה זה? זה אור של נחש, שסוגר אותנו, שאנחנו לא יכולים להיות את עצמנו. אז באמת, אין החנמי, אתה יצאת ממצרים, אבל יש עוד 41 מסעות שעדיין לא עשית. כל פעם ופעם שבני ישראל התקדמו. לאיפה? לירדן יריחו, שזה היה השלב האחרון, זה עדיין יציאת מצרים. והעניין הזה, מה זה ירדן יריחו? ירדן יריחו כתוב שזה הולך המשיח, שהמשיח אומרים שמשיח הוא מוריך ודן. מה זה מוריך ודן? אז כדבר אומרת שרצו לבדוק, קיבר רצו לבדוק בן כזיבה, כן? שהוא משיח. אז כתוב שבדקו, רבי עקיבא שלח לבדוק אם הוא מוריך ודן. אם הוא מריח ודן, מה זה מריח ודן? אז הרבי מסביר, מריח ודן זה דיין רגיל, שמישהו מגיע אליו על איזה מקרה, הוא לא רואה הילדות שלו, הוא לא רואה את הסיבות הצדדים, הפרנסה שלו היה ככה בשנים, הקושי, לא יודע, דיכאון שהוא נכנס בגלל זה. הוא רואה הדיין, מה קרה? ואז הוא אומר, חייב, פטור, כן? ככה הדיין אומר, הוא לא יודע יותר מזה. משיח מריח ודן.
לפני שהוא דן יהודי, הוא יודע בדיוק מה היה איתו. איפה הוא גדל, איזה קשיים הוא עבר. בגלל זה הוא הגיע לזה. זה העניין של משיח. מעריך ודן, זה דרגה האמיתי הכי גבוהה, שיהיה זה רק למשיח יהיה את זה. וזה בעצם הנקודה שאנחנו אומרים ליהודי, שבכלל כל עניין בתורה זה נצחי. וגם אצלנו, שכל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו צריכים לדעת כל הזמן לצאת מהמצרים והגבולים שלנו. תורה זה מלמעלה למטה, אלוקים נותן לנו את התורה. תפילה זה יותר, הבן אדם צריך להתחבר למשהו אלוקי. הוא עומד בתפילה, הוא צריך ככה לצאת מהדברים הרגילים שלו. וזה אנחנו בעצם אומרים שכתוב על תפילה, סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. מה זה סולם מוצב ארצה? הסולם מתחיל על האדמה. אתה מתחיל להתפלל ארצה, ארצה עם ה' זה עמוק באדמה. לפני שאתה בתפילה, אתה ככה בתוך החומריות, הבעמיות. בגלל זה כתוב שאסור לאכול לפני התפילה. למה לא אוכלים לפני התפילה? כיוון שלא זיככת את עצמך, במילא, אז אין לך את הכוח לאכול ולשאר בגבוה, האכילה ידיד אותך. כן, המנהג היא בהלכה שאם לא יהיה לך כוח להתפלל, אז אתה צריך לאכול, זה משהו אחר, כן? אבל בעיקר הדין, יש בעיה בזה. למה? עניין של תפילה זה כמה וכמה דרגות בתפילה. הדרגה הראשונה זה שבעצם יהודי מגיע, הרב אומר כאן, פשוט נעמד להתפלל, זה שלב ראשון. הוא יודע שאני עכשיו מתחיל להתפלל למי? לבורא העולם. אז אני מרתק את עצמי בכל עניינים. אני מלביש את החליפה, אני מלביש את הדבר שאני עכשיו בתפילה. אין כלום. זה א', לפני שאתה מתחיל להתפלל. אצלנו אנחנו נוהגים צדקה כל בוקר לפני התפילה, מקווה, טהרה כל בוקר, ולימוד החסידות שעה לפני התפילה. זה לפני שמתחילים להתפלל. ואחר כך נעמדים לתפילה. ומה אומרים בתפילה? הודו להשם כאילו בשמו. הודו להשם, הודאה. ואחר כך בכל שלב בתפילה יש מבית דרגות בפרטיות בתפילה. בפסוקי דזמרה מתחילים לדבר איך שכל העולם בעצם מכירים בבורא. ואחר כך 18. זה כל דרגה ודרגה. אבל יהודי צריך לדעת שיש הרבה דרגות. לצאת מדרגה בפנים מדרגה. אבל יהודי צריכים תמיד לזכור שנכון, יש הרבה דרגות, אבל אל תשכח, במשהו קטן אתה יוצא ממצרים. יצאו ממצרים במעשה אחד. לפעמים בן אדם אומר לעצמו, אני כל כך ירוד, אני כל כך בתוך לשון בחסידות, ידע אם יש בנפשה, כל אחד יודע בנפשה את הבעמיות, את הדברים שהוא צריך לתקן. ואז הוא אומר לעצמו, מה? איך אני יכול בכלל להגיע מבית מסעות? איך אני יכול להתקרב? אומרים ליהודי, במסע אחד אתה כבר יוצא ממצרים. נכון, כדי לצאת לדרגה גבוהה יותר של מצר, צריכים להתקדם יותר. כי ככל שתתקדם, אז תגלה שיש רגע, לגבי הדרגה הגבוהה יותר, אני עדיין במצר. כי נכון, אני יכול לאהוב, אבל אותו אני עדיין לא יכול לאהוב. אני אוהב את השם, אבל אני גם אוהב את הפיצה, ואת החומית של העולם. אז אתה אוהב את השם. כל הזמן יש התקדמות באהבת השם. כל הזמן יש התקדמות בקבלת הזולת. לקבל ולהכיל כל אחד ואחד. אבל אל תשכח, לגרום שאת לא תהיה בהמה, שלא תהיה מצרי, שלא תהיה במצר, לגאולה. השלב הראשון זה בצד אחד. ברגע שהם עשו את המסע הזאת, הם יצאו. כן? אפשר תמיד להתקדם למין בית מסעות עוד דרגה ועוד דרגה. וזה אתה יכול. ואיך אפשר לעשות את זה? אז על ידי צדיקי הדור. הצדיקי הדור, על ידי זה שהם עומדים למעלה, שאנחנו לומדים את התורה שלהם. ואנחנו בעצם כותבים ברכה, מבקשים, ואנחנו מנסים לדמות עליהם. כן? כמו שכתוב, ולדופקה בו. מה זה לדופקה בו? אומרת הגמרא, אלו תלמידי חכמים. לדופקה בו? לדופקה בו הולך אלוקים. איך הגמרא אומרת? כי כל הדובק בתלמיד חכם, כאילו נדבק בשכינה. כי זה השכינה בעצם. אז מילא כל יהודי ויהודי יש לו את הכוח לצאת מהמצר. כשהוא עושה מצווה, כשהוא מתחבר לצדיק, אז הוא יוצא ממצר. עצם זה, שכים הציעו אותנו ממצרים, זה נותן לנו את הכוח לצאת.
אז השם יעזור שאנחנו באמת נצא בכל המצרים והגבולות, מצרים שמונעים אותנו משמחה, מצרים שמונעים אותנו מלקבל את הזולת, ובאמת להגיע לאהבת ישראל האמיתית, להגיע לגאולה האמיתית והשלמה, שבביאת משיח צדקנו ממש. חיים. החסידות מדברים על העניינים של הנפש, כן? זה לא, יש שולחן ערוך, איך צריכים להתנהג. מתי לאכול, מתי אסור לאכול מאכל זה. אחר כך יש את השולחן ערוך של הנשמה. מה קורה מתי שאני עושה את כל המצוות האלו? מה קורה מתי שאני מניח תפילין? מה בכלל קורה בתוכנו? מה התכלית שלנו? אנחנו קצת נוגעים בנקודות האלו שמדברים בתניא, אבל צריכים להבין בכלל מה קורה כאן. יש לנו נשמה ויש לנו אחריות מאוד גדולה. דרך אגב, חיים. אני חושב אולי אני אנגן ניגון, כי אסור לשמוע מוזיקה. אוקיי? הים, מישהו יודע שישיר איתי.
ya ma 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 ya la da ya da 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 ya da da ya da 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 ma ya da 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 ya ma da da ya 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 da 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 ya da da ya da da ya ma ya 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 ma ya la da ha ya ma ya la da ma ya ma ya ma ma ya ma ya ya ma ya na ma da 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 חיים ניגון שבאווירה של השיעור